סיטואציות שהוא עבר בפועל, והוא עדיין מפחד. מה התשובה? התשובה פשוטה. מה התשובה? אתה רוצה לחזור? אוקיי, זאת השאלה, נכון? תשאל את השאלה עוד פעם, ותראה שבתוך השאלה נמצא את התשובה. מה אני אמרתי? אם אתה תדמיין משהו, לפרטי פרטים, נכון? כשאתה עברת את הסיטואציה, עברת את זה לפרטי פרטים, אני אתן לך דוגמה, לדוגמה. נגיד שיש בנאדם שמפחד שינשוך אותו כלב, אוקיי? ואז אני אומר לו, תקשיב, אם אתה תדמיין שנשוך אותך כלב, ותדמיין את כל האפשרויות הרעות שיכולות לצאת מזה, אבל עד הסוף, עד שלא תשאיר אפילו אפשרות אחת שלא דמיינת, אתה לא תפחד יותר מזה שנשוך אותך כלב. אז אתה אומר לי, תראה, אבל נשך אותי כלב, וזה לא רק דמיינתי, קרה לי בפועל, נשך אותי כלב, אני מפחד, נכון? אבל למה? כי כשנשך אותך כלב, לא קרה לך כל הדברים הרעים שיכולים לקרות. כאילו, זה קרה לך חלק, אבל לא עד הסוף. זאת אומרת, אם אני נשך אותך כלב וקורה לך כל הדברים הרעים שיכולים לקרות, לא היית מפחד יותר משנשך אותך כלב, כי היית רואה שזה לא קרה כלום. אתה הבנת את התשובה? מה הבנת? שבעצם, במצב שאני עברתי, אני לא עברתי את כל האפשרויות. את כל התוצאות שהיו יכולות להיות מהמקרה, ולכן אני עדיין בספק, והספק הזה יוצר בעצם פחד. בדיוק. אתה מצד האמת מפחד שינשוך אותך כלב, נגיד שנשך אותך, אבל אתה מפחד שינשוך אותך, לא בגלל שיקרה לך מה שקרה לך פעם קודמת, כי זה כבר קרה. כי אתה ראית שזה קרה ולא קרה כלום. אתה מפחד שזה יקרה, ואז יקרה משהו נוסף, או משהו שאתה לא יודע איך להתמודד איתו, שהוא עוד לא קרה. יפה, תשובה פשוטה, בינגו, יפה, הלאה, הבנו, יפה. אבל הוא לא רוצה לחזור גם על אותה סיטואציה של הכאב, של הצעה שעדו. יפה, ולמה הוא לא רוצה לחזור לאותו כאב? לכאורה לא קיים, הכאב לך ולא קרה כלום, הנה, אחר כך קרה. לא, אבל חוויית הכאב עצמה. ולמה אתה לא רוצה לחזור לזה? חוויה היא לא טובה. אני הבנתי את השאלה שלך, ולמה הוא לא רוצה לחזור לזה עוד פעם? לכאורה, אם הוא היה בטוח ב-100% שיהיה לו את אותו כאב ושהוא יצא מזה. נגיד שאומרים לו את אותו דבר בדיוק, ואתה 100% אתה בטוח, אתה אחר כך מתרפא מזה, 100%. והוא בטוח בזה ב-100%. אז הוא אומר, בסדר, אז יחב לי ואני אצא מזה, מה אכפת לי? אלא מה, שהוא אומר, רגע, אבל אם זה יחב לי, יכול להיות שפעם אני לא אצא מזה, יכול להיות שיקרה לי אסון, יכול להיות שכך, יכול להיות שכך. גם כשהכלב נושך אותו, ונגיד רע לו, לא רע לו מזה שהכלב נושך אותו, רע לו מה שהוא חושב שיכול לקרות, אולי אני אקבל זיהום, אולי אקבל הרעלה, אולי יחרטו לי את הרגל, אולי זה, אולי זה. אם הוא היה בטוח, תקשיב, זה כואב, וזהו. 100% לא יקרה לך שום דבר מעבר. כלום לא יקרה לך, אתה לא תהיה פצוע, לא תהיה חולה, לא זה, לא זה, לא זה. כל הדברים הרי מנטרלים, רק תחושה ספציפית. בסדר. אתה הבנת? אני מסביר לך משהו. אתה לא רוצה שיקרה לך משהו בגלל הספק. שאתה מסופק מה יכול לקרות מזה. אתה אף פעם לא רוצה שיקרה משהו רק בגלל המשהו עצמו, כי המשהו לכשעצמו. מה יכול להיות? זה בפני עצמו זה לא טוב ולא רע. כל דבר בפני עצמו הוא לא טוב ולא רע. אתה לא רוצה אותו בגלל שאתה פחד שיקרה משהו אחר. אלא מה, שאתה לא חושב עד הסוף. מה יכול להיות? מה יכול להיות? מה יכול להיות? מה יכול להיות? אם תלך עד הסוף, מה יכול להיות? ואם יקרה ככה, אז מה, אז מה, אז מה, אז מה, אז מה, תלך את כל האופציות, אתה לא תפחד. מה אתה רוצה להגיד? אני בעצם רוצה להמשיך את הנושא הזה. אם אני בעצם לוקח ואני הולך לקצה של העניין הזה, למה דווקא בסיטואציה מסוימת הזאת? ברור. אני מגיע לקצה של העניין הזה, אז מה, אני פותר בעצם את כל הבעיות? אם אני פעם אחת עושה חקירה... מצד האמת, כן. אם פעם אחת תיקח פחד אחד, אתה שואל את עצמך עד הסוף את כל התרחישים הרעים האפשריים, מה יכול להיות? בגלל הדבר. ולא תפחד, לא תפחד יותר מכלום. אם אני לא רוצה אבל לייחס את זה לדבר. אה? אם אני לא רוצה לייחס את זה לדבר מסוים. אז זאת אומרת? בוא נגיד, אם יש פחד מנשיכת כלב ותאונת דרכים... אם אתה תיקח פחד מנשיכת כלב... שהפחד שם, הבסיס הוא בסופו של דבר למות. לא נכון. אתה החלטת את זה. לדוגמה. נניח, ולמה אתה מפחד למות? אוקיי, רגע, תעצור, נגיד שאתה מפחד שנשוך אותך כלב כי אתה מפחד בסוף למות. ולמה אתה מפחד למות, אתה יודע? לא, נכון? למה אתה מפחד למות? תן לי תשובה למה שאני שואל עכשיו, אתה יודע למה אתה מפחד למות? כי לפי הנורמות... תענה לי למה אתה מפחד למות. כי זה רע. יפה, למה זה רע? כי מה יכול להיות שאם תמות, מה יקרה? שאני אעלם. ואז מה יקרה? לא יודע. יפה, לא יודע, ראית? תיקח את כל האופציות האפשריות, מה יכול להיות? תשים לי שבסוף אתה מגיע ללא יודע. כי אם אתה תחשוב בהיגיון, מה יכול להיות? לא יודע, אבל מה יכול להיות?
מה יכול להיות? תמות ומה יהיה? אתה איתי? כן. אם אתה תחשוב עד הסוף, אתה תגיד, אין דבר כזה, לא יודע, אני רוצה לדעת, למה אני מפחד למות? מה יכול להיות? כשאני אפגוש את אלוהים, אין בה, נפגוש אותו. שזרוק אותי לגנום, יזרוק. אז מה? מה אני מפחד מזה? אפשר להתחיל בשאלה הזאת? אפשר להתחיל לחקור בשאלה המסוימת הזאת? כן. אז זה בעצם פותר את הכל... תקשיב, זה לא משנה איפה תתחיל את השאלה, העיקר שתגיע לסוף שלה. הבנת? לא משנה איפה תתחיל, העיקר שתלך לסוף. אם תלך לסוף, סיימת את המשחק. על כל פחד. כך פחד מוות. למה אני מפחד למות? כי אתה מפחד שיקרו לך דברים רעים אחרי המוות. מה יכול להיות? אני מפחד שככה, אז מה אכפת לי? מפחד שככה, מה אכפת לי? אז למה אנחנו... מי זה אנחנו? רגע, אוקיי. בעצם השאלות האלה שהבן אדם שואל את עצמו... מי זה, איזה בן אדם שואל את עצמו אליי? בן אדם שהולך... איפה ראית פעם מישהו ששאל את עצמו את השאלות האלה? בן אדם... בוא נגיד אני. אה, אתה, אוקיי. אני שואל את עצמי את השאלות האלה, אני חוקר. כן. אני מנסה להגיע לעומק. השאלות שאני אשאל את עצמי, זה לא שאלות שמישהו אחר גם ישאל את אותן השאלות בסופו של דבר? אתה, מה אכפת לך מאחרים? אתה תשאל את עצמך על עצמך. אני אגיד לך למה אכפת לי. כי בוא נגיד שאתה כבר עשית את זה. כן. אז למה שלא תעשה שאלון שנענה עליו? עשיתי שאלון, עשיתי שאלון. איפה? עשיתי שאלון. מה, איפה היית עד היום? לא הבנתי את השאלה שלך בכלל כבר כן. אתה רוצה לדעת מה יהיה התשובה? אני מפחד למות כי. כי אז יהיה לי מאוד רב, אני לא רוצה להיות קיים, כי אז אני לא אהיה קיים. אז מה יקרה? עכשיו אם אתה תלך עם זה עד הסוף בדמיון ותחווה את זה, אתה תראה שלא יקרה לך כלום. הבנת? בערך? כלום לא הבנת? אל תתחכם, אתה יודע. זה, אני צריך לחוות את כל האופציות? אתה צריך לדמיין, טכנית, מה אני מפחד? שיקרה לי X, אז מה? שיקרה, מה אכפת לי? לא, כי אני מפחד שיקרה ככה, אבל למה? מה אכפת לי? לא, אבל שיקרה, אבל מה אכפת לי? להיכנס פנימה, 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 ואין דבר, עד שאתה בטוח, אתה לא מפסיק לחקור, עד שאתה לא מבין למה אתה מפחד. למה אני מפחד מזה? למה אני לא רוצה את זה? למה? מה יקרה? מה יכול להיות? מה יכול להיות? למה אני לא רוצה את זה? למה? אז מה? ככה, עד הסוף. הבנת? אני בעצם, אני לא אאבד איזשהו צלם אנוש מהדבר הזה. וזה יגרום לך לאבד צלם אנוש ולהפוך להיות אלוהים. מתאים לך? או אפילו השטן, אבל אז לא תפחד ממנו יותר. מתאים לך? תגיד לי מה, אתה רוצה להיות דווקא בן אנוש? אתה רוצה להיות בן תמותה? אתה לא רוצה להיות אל? מה זה אל? לא בן אנוש. מה זה שטן? לא בן אנוש. מה זה בן אנוש? יש לי שאלה, טוב חייך שאתה שיש לך פחדים? אם כן, אין שאלה. אם לא, זה הפתרון. בסדר? מה לגבי הטענה של אלה שאומרים, נגיד, אבולוציה? זה, שאתה רובוט. אתה רובוט, אתה מתוכנת לפחד. אתה מאמין בזה עד הסוף, אז מה השאלה? אתה לא מאמין בזה, תבדוק את זה. בסדר, תבדוק, האם אתה רובוט? ואם כן, נגיד. אם תהיה בטוח מאחור שאתה רובוט, לא יהיה לך גם שאלה. רק אתה לא בטוח שמה שאתה חושב זה נכון. אתה בטוח שהייתה אבולוציה, אתה בטוח שאין לך מחירה, אתה ראית את הדופומין, איך הוא משפיע לך למוח? לא ראית. אתה מאמין, בדקת, אתה בטוח שזה מה שגורם, אתה בטוח שאין איזה פתרון, אתה בטוח 100%, אתה לא בטוח. אם אין אדם עוצר שם, אז כאילו, אז אתה חייב לפחד. אף אחד לא בטוח במה בתיאוריות שלו, לכן יש לו פחד. אם היית בטוח ב-100% שאתה רובוט